השם עליכם תחיו. אנחנו נמצאים בתקופת בין המצרים, ויש את הקריאה שאנחנו קוראים בתורה בתשעה באב, ואתחנן, כי תוליד בנים ובני בנים, ונושנתם בארץ והשחתם ועשיתם תמונת קול, פסל תמונת קול, ועשיתם הרע בעיני השם אלוקיך להכעיסו. אז על המילה ונושנתם יש פירוש רש"י, רמז להם שיגלו ממנה לסוף 852 שנה. כן? כי מיה ונושנתם. והוא הקדים והגלם לסוף 850. והקדים שני שנים לבנושנתם, כדי שלא יתקיים בהם עבוד טוב ודון. כי בהמשך הפסוק כתוב, הידעתי בכם היום את השמיים ואת הארץ, כי עבוד טוב ודון מהר מעל הארץ שאתם עוברים את הירדן שם לרשתה, לא תאריכון ימים עליה, כי ישמד תשמדון. אז מי ששם לב למילים, יש פה ביטוי של אריכות ימים על האדמה. נושנתם. מה זה ונושנתם? נושנתם זה מציאות שבה אתה מתאר שעם ישראל הוא כאילו מסתאב. עצם המציאות שלו בארץ ישראל גורמת לו הסתאבות. נושנתם. הפכתם להיות ישנים. כן? גם מה שהוא אומר, לא תאריכון ימים עליה, כי ישמד תשמדון. אז ונושנתם, זה המילה שממנה למדו אותה, שאם חלילה אנחנו נתיישן, נתקיים בנו ונושנתם, דענו 852 שנה, אז היה מתקיים בנו ההמשך, אבות תאבדו, נשמד תשמדון חס ושלום. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לא נתן שנגיע לונושנתם, אלא 850 שנה, כדי שלא קרה מה? שלא נסתאב יותר מדי. שלא נתיישן יותר מדי, כן? שלא נהיה יותר מדי במקום המקולקל הזה, שכאילו מתקלקל במרכיב. אז מה, ככה, וכי כל פעם שנגיע ל-850 שנה בארץ ישראל, אנחנו צריך להיות מגורשים ממנה? האם כל פעם שנתחיל טוב, נסיים לא טוב? זה וכאילו זה הכרח? גם אנחנו יודעים שחלק גדול מהנבואות של הגאולה הן נאמרות במובן בשם של התחדשות. אולי אתם יכולים לזכור ולעזור לי קצת עם דוגמאות של ביטוי של התחדשות בגאולה. כי השמיים החדשים והארץ החדשה אשר אנוכי עושה. כן? מה זה? ברית חדשה. נכון? אני קורא לכם ברית חדשה. מירמיהו. לב חדש. ויחזקאל. מה כתוב שם ביחזקאל? אתם זוכרים את הלשון של יחזקאל? כן, נכון. יחזקאל כתוב שהשם אומר, אני מבטיח לכם, אחרי שהוא אומר להם, וקיבצתי אתכם מכל הארצות, והבאתי אתכם לאדמתכם, תת לכם לב חדש, ורוח חדשה אתם בקרבכם, ועשית את השם בחוקיי תלכי, ומצוותיי לשמור ועשיתם אותם, ואחר כך הוא גם כאן אומר להם, והסירות את לב האבן במשרכם, תת לכם לב בשר, יש לנו לב חדש, ויש לנו רוח חדשה, יש שמיים חדשים, ויש ארץ חדשה, יש ברית חדשה, כן? יש עוד. מה? חלון העצמות הישבות, שעם ישראל מתחדש, נכון? יש גם פסוק אומר, חדש ימינו כקדם, נכון? זאת אומרת, ההתחדשות היא למעשה תהליך של גאולה. וההתיישנות היא תהליך של גלות. למה זה? למה זה ככה?
אז זה מחזיר אותנו קצת לחטא המבול, נכון? במבול כתוב שבשעה שהשחית כל בשר את דרכו על הארץ, אז כתוב, אומר הקדוש ברוך הוא, לא ידון רוחי עוד באדם, בשגם הוא בשר, והיו ימיו 120 שנה. מה פירוש והיו ימיו 120 שנה? יש לזה שני פירושים. פירוש אחד, בא ואומר שבעוד 120 שנה, כן, אז יבוא המבול. זה פירוש אחד, נכון? פירוש שני, והיו ימיו 120 שנה, מה זה עוד 120 שנה? זה... זה משה רבנו, שמשה רבנו חי 120 שנה. ממה נפשך? או שזה סימן לגלות, או שזה סימן למבול 120 שנה, או שזה סימן למשה 120 שנה. וצריך יותר להבין מה זה היו 120 שנה. מי שמסתכל באנשים שחיו עד המבול, אז אנשים שחיו עד המבול חיו בסביבות בין 900 ל-1000 שנה, נכון? אנשים שחיו אחרי המבול, כן? הם חיו 300, 400 שנה. הם מצטמצם, נכון? כשאתה מגיע לאברהם, זה 170, משהו, כן? משהו כזה. איתו יורד, כשאתה מגיע למשה, זה 120. אז מה יש ב... מה רווחנו? מה רווחנו בזה שמה 120 שנה? איך זה פותר את הבעיה של המבול? למה הבול, זה, צמצמת את שנותיו של האדם, זה יוצר איזשהו פתרון? מה הפתרון? מה? שלא התיישנו. שכשהם היו, מה היה הבעיה של דור המבול? שהם התיישנו. למה התיישנו? איפה רואים שהתיישנו? הנה, קרא לכם את הלשון. פסוק מיד אחר כך. הנפילים היו בארץ בימים ההם, וגם אחרי כן, אשר יבואו בני האלוהים אל בנות האדם וילדו להם, הם הגיבורים אשר מעולם אנשי השם. על זה נאמר, וירא השם כי רבה ראת האדם בארץ, וכל יוצר מחשבות ליבו. הקרא כל היום. מה זה נפילים? יש כמה פירושים, אבל אחד הפירושים זה אנשים שהם היו השליטים, החזקים, כן? אנשי השם. הם עם הזמן, תופסים עמדה, קונים אדמות, תופסים מעמד, תופסים שלטון. ומה הם עושים? הם היו חוטפים, כתוב, נשים מתחת חופתם. אשר יבואו בני אלוהים ובנות האדם וילדו להם. הם בהם חוטפים, וכל הנשים וכל אשר בחרו. ממה הם מנצלים את המעמד שלהם? העובדה שהוא בן 500, ויש לו כבר שם, ויש לו כבר נחלה, והוא תופס את המקום המרכזי בכיכר העיר. יש לו פזם. והוא חוטף נשים צעירות, מתחת לחופה. כן? אז מה גורם את הקלקול שלו? ההתיישנות, הפזם. מה עושה הקדוש ברוך הוא אומר? עד כאן. מעכשיו, אין לך אפשרות לצבור כוחות יותר מדי, לצבור רכוש יותר מדי, לצבור מעמד יותר מדי, לצבור שליטה יותר מדי. אין לך את האפשרות. נגמר. והוא ימה 120 שנה. מה מיוחד אצל משה רבנו שהוא חי 120 שנה? אחד הביטויים שנאמר אצל משה רבנו שהוא חי 120 שנה, זה... שלא נסלחו. לא קעתה עינו ולא נסלחו. מתיישן? הוא לא מתיישן. הוא נשאר, כמו שרה, כמו אברהם, נכון? אחרי בלותי הייתה לי עדנה, יש לה את כוח ההתחדשות, כן? כשיש את כוח ההתחדשות, אז שום דבר לא מת. אני פעם הזכרתי לכם, שאלה מפורסמת, כמה תאים מתחדשים בגופו של אדם כל דקה? כמה? ניחוש ראשון? כל דקה 300 מיליון תאים. 300 מיליון תאים כל דקה. מתים, זה 300 מיליון תאים, מתחדשים.
לא כולם אותו דבר. כן, נגיד האור מתחלף, כל האור מתחלף תוך חודש. למה? כי האור זה דבר ש... יש לו הרבה שחיקה. העצמות תוך 10 שנים. העצמות בין 7 ל-10 שנים. יש את ה... לא, אבל בגדול, התחדשות מתוכננת, זה לא התחדשות מקרית. מסכנים התאים מתו, לא. יש תאים שהם מתים. גם עץ זה ככה. עץ, אבל עץ יכול לחיות 1,000 שנה, 5,000 שנה. יש עץ אחד, סקויה, אחד שהוא כמה אלפי שנים. למה הוא לא מת? ככה עץ יכול להיות אדם הראשון. אם אדם הראשון לא היה חוטא, הוא היה חי. למה האדם מת בפועל? מכיוון שתהליך ההתחדשות של התאים שלו, הוא לא כמו כל אדם רגיל. מה הדוגמה להסביר? ילד, התאים המתחדשים הנוצרים יותר מהר מאשר התאים שמתים. לכן הוא גודל, גובע, כן? אדם מגיע לגיל 20, מפסיק תהליך הגדילה. מה פירוש מפסיק תהליך הגדילה? תהליך ההתחדשות נעצר. כאילו מתאזן. מה זה אתה, כשאדם מת, אישה מתקמטת פניה, כן? האור מתיישן, הוא כבר לא גמיש כמו שהיה בתחילה, כי יש יותר תאים מתים מאשר תאים חיים, כן? עד שאדם קורס, זה פטירתו של אדם, וזה העולם חוזר ומתחיה, חוזר ומתחדש. בתהליך ההתחדשות, מלך ממית ומחיה, הוא מצמיח ישועה. זה תהליך ההתחדשות, האדמה מתחדשת, העצים מתחדשים, המציאות כולה היא במציאות שהתחדשת. עם ישראל גם אומר עליו גם כן, אנחנו אומרים את זה בברכת לבנה, כן? שגם הם עתידים להתחדש כמותה ולפאר ליוצרם השם כבוד מלכותו. התהליך, כמו שהלבנה מתחדשת, כן? וכל פעם יש תהליך ההתחדשות, אז גם עם ישראל עתיד להתחדש כמותה. וזה בקעת לבנה. זאת אומרת, תהליך ההתחדשות הוא למעשה תהליך הגאולה, תהליך הכיפאון ותהליך הגלות. איפה אנחנו מוצאים את הדבר הזה, כאילו, אחרי הכותרות היפות, איפה אנחנו מוצאים את זה במציאות של החיים? זה הרבה דוגמאות. אבל האריזל כותב שעיקר מה שאדם בא לעולם הזה בשביל לחדש. כן? להביא את החידוש שיש לו בתורה. לא להישאר אותו דבר. אם נשאר אותו דבר, מה עשית? גם אומרים בשם הבעל שם טוב. אם אתה מתפעלת אתמול, כמו שאתה מתפעל היום, שמה אתה מתפעל אותו דבר? מתי אתה, אם אתה מתחדש, אתה כל פעם, יש לך עוד שלב בעבודת השם, יש לך עוד שלב, אתה מנסה עוד פעם לבדוק את עצמך מחדש. אז כל שנה אתה מתחדש, כל חודש אתה מתחדש, כל יום אתה מתחדש. כן? אז אתה, אז זה עם ישראל. עם ישראל חי לנצח. אני נוהג לספר את הסיפור, אולי שמעתם אותו, אבל זה חשוב לספר אותו, זה סיפור פלא. שיש בפרוטוקולים של הגרמנים, הנאצים, ממח שימם, בוועידת ואנזה, שתכננו להשמיד את עם ישראל, אז יש שם פרק שלהם שמדבר, שכותב אותו, כותבים אותו היועצים של היטלר, שהם כותבים שהתוכנית של השמדת עם היהודי היא כוללת בתוכה אחרי שהם עושים את כל התהליך של המערכות השמדה ומשמדים את כל הקהילות של... לא רק באירופה, הם הרי תכננו לכבוש גם את רוסיה וגם את אמריקה, לכבוש את כל העולם הם תכננו. אז אחרי שהם תכננו את כל הכיבושים האלה, הוא אומר להם, העיקר העיקרים זה למצוא את היהודים הבודדים שברחו והתחבאו במרתפים ובכל מיני מקומות. למה? כי התכונה של העם הזה שהוא יודע להתחדש. וכמו שהיה לו אחרי חורבן בית ראשון, כמו שהיה אחרי חורבן בית שני, שהרומאים השמידו כמעט את כולם, השמידו עשרות מיליונים. ובבית ראשון נשארו אלפים בודדים מעם ישראל, כמו שאומר רמיהו בסוף ירמיהו, ואתם שמתם לב פעם למספרים, היהודים שנשארו מעם ישראל זה מעט מעט מאוד. אני אקרא לכם את מה שכתוב בסוף ירמיהו, זה פשוט מבהיל לקרוא את זה. הפרק האחרון בירמיהו, יש למישהו תנ"ך ביד, אז זה יכול לקרוא.
כן? פרק נ"ב, פסוק כ"ח. זה העם אשר הגלה נבוכדנצר בשנת 7, יהודים, כמה? 3,023. בשנת 18 להם נבוכדנצר מירושלים, נפש כמה? 832. בשנת 3:20 נבוכדנצר הגלה נבוזרדן רב טבחים יהודים נפש, 745. כל הנפש, 4,600. זה מספר היהודים שנשארו אחרי חורבן בית ראשון. זה מה שכתוב פה. עשרת השבטים נעלמו. בדור הוא נעלמו. מכל יהודה ובנימין, כמה אנשים נשארו? אחרי שהוא רצח וטבח? 4,600. מה? הכל הכל, כל מי שישר. לא, זה משהו עגלה. עגלה, נו, וכמה ישרו בארץ? לא ישרו שם, אבל כולם הרי ברחו. נשארו עוד כמה יהודים בארץ ישראל. כמה עשרות בודדות. לא מדובר בכמות גדולה, כן? ואחר כך הם בורחים למצרים ומושמדים במצרים. אז אין, אז תגיד, עוד 1,000, עוד 2,000. אבל המציאות של עם ישראל לא מציאות ש... ובסוף, עם ישראל זוכר ומתחדש מתוך האלפים הבודדים האלה. מתוך הבודדים האלה, עם ישראל זוכר ומתחדש. יותר מזה, אחרי שעם ישראל יורד למצרים, הוא למעשה באמת מת. כן, ממתת שער התומה. לכאורה, העם הזה כבר אבוד. אין לו סיכוי. אבוד, אבוד. כן? אין לו גם חשק לצאת. הוא מיואש. ואז הכוח של האבות שנמצא בתוכו גורם לו להתחדש. ואז זה תהליך, כל תהליך יציאת מצרים הוא תהליך למעשה של חידוש הברית שהייתה עם האבות הקדושים. כי העם כולו, כעם, הוא כבר נטש את דרך האבות. ממתת שערי תומה, עלה לעובדי עבודה זרה, עלה לעובדי עבודה זרה, אין, הם לא בארץ ישראל, אין להם תורה, אין להם דרך, אין להם כלום. כן? וחוזרים ומחדשים את אותה ברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם אברהם, יצחק ויעקב. וגם אחרי יציאת מצרים, הם עוברים תהליך של התחדשות, גם אחרי חורבן בית ראשון, הם עוברים תהליך של התחדשות. כן? וגם אחרי חורבן בית שני, אנחנו חוזרים, חווים תהליך של התחדשות. תהליך התחדשות, וזה למעשה התיקון לבנושנתם. התיקון לבנושנתם, וכמו שאמרנו, זה מתבטא אצל משה רבנו. אצל משה רבנו זה התיקון של המבול. המבול נובע מהתיישנות. אנשים חיים 1,000 שנה, אז הם משחיתים. הם משחיתים. במבול, מה עושה המבול? המבול לא מחריב את העולם. המבול מחדש את העולם. העולם מתחיל את התהליך מחדש. את כמו שהיה בהתחלה, העולם מאפס מתחיל לצמוח, נכון? מכלום. מאין. כן, יש מאין. מתחיל לצמוח. כך אחרי המבול, העולם מתחיל לצמוח מחדש. למעשה, תהליך שקורה בתקופת נוח הוא תהליך התחדשות. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לא רק העולם מתחדש, גם אנשים מתחילים למות יותר צעירים, והעולם מחדש יותר. עד כאן בסדר? ברור? יש לי שאלה. מה? עוד פעם? או, האם כל התחדשויות חייבות חורבן לכאורה כן? אתה רואה את המציאות שיש... כשיש שאלה, לפי זה, אם התיקון הוא מתבטא בעובדה שמתקצרים הימים, נכון? במקום 1,000 שנים, 120 שנה, כן? אבל בתהליך הגאולה צריכים להתקצר הימים ולהתארך הימים. אה? יכול להיות החיים בחי לעולם.
למען יאריכון ימיך, על האדמה, שנשבע השם אבותיך לתת לך, נכון? מה? אבל המציאות היא מציאות של ארכת ימים. לפני 180 שנה, תוחלת החיים של, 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 של האנשים בעולם, כולל של עם ישראל, לא הייתה גבוהה. ממוצע עולמי היה 40 שנה. היום ממוצע עולמי זה בין 70 ל-80. זה יצא ב-120? מה זה התחלה התחלה? מה זה תיקון אמיתי? תיקון לפני חטא, זאת אומרת, שהאדם יחיה, אבל הוא תמיד יהיה צעיר. איך אנחנו יודעים את זה? איפה מוצאנו את הדבר הזה? שאדם יהיה בגיל מבוגר ויהיה צעיר. יש פסוק, אתם אמורים להכיר אותו. מה? יש... עד שבועות. עד שבועות, למה עד שבועות? יש פסוק, יש פסוק אומר, הנער בן 100 שנה ימות. כן? ניקח את הפסוק. ישעיהו מ"ג. ישעיהו סמך אי כף. תראו פסוק, פסוק י' ז', כי הנה בורא שמיים חדשים וארץ חדשה, מה שדיברנו מקודם, לא תזכר נא לפנות ואת על ידע הלב, כי אם סיסו וגילו עדי עד, אשר אני בורא, כי הנה בורא את ירושלים גילה והעם הסוס. וגלתי בירושלים וססתי בימי ולא ישמע בה עוד קול בכי וקול זעקה, לא יהיה משם עוד עול ימים וזקן, אשר לא ימלא את ימיו. כי הנער בן 100 שנה ימות. מה זה הנער בן 100 שנה ימות? מה פירוש נער בן 100 שנה ימות? בר מצווה. לא ינוס לחו. לא ינוס לחו. והחוטא בן 100 שנה יקולל. ובנו בתים וישב ובנתו כרמים ואכלו פריים וכו'. ועוד הכותב אומר, כי כימי העץ ימי עמי. תהיה צעיר לנצח. מה הפירוש? כי כימי העץ ימי עמי. כמו עץ שהוא חי. והוא, מה? מוציא פירות. הוא מתחדש כל הזמן. גם הוא בן 1,000. מה? ומעשה ידיהם יבלו בחיריי. מה הפירוש? מעשה ידיהם יבלו בחיריי. אם יש הבדל בעולם הזה, אדם בונה בית. כן? מי מת קודם, האדם או הבית? בדרך כלל, האדם מת קודם. למה? כי לבית יש יותר אורך חיים מאשר לאדם, נכון? זה המציאות. יש אריכות ימים למעשה ידיו של אדם יותר מהאדם עצמו. אדם יוצר חרב. אדם יוצר סכין. היום זה מחליפים כל כמה שנים, אבל בגדול, זה יכול להחזיק יותר מעמד מהחיים של בן אדם. אבל אם אדם, כי מי העץ ימי עמי, אז מעשה ידיהם יבלו בחיריי. כן? זה הנבואה של השמיים החדשים וארץ החדשה. זאת אומרת, יכולת ההתחדשות שיש לעם ישראל, היא היכולת שבאמת מביאה גאולה. וגם לנו, זה הנקומה, זה, איך מגיעה יכולת ההתחדשות? ממה היא מגיעה? מאיפה זה מגיע? כוח ההתחדשות. מול כוח הכיפאון. אז אחד הדברים המעניינים שיש באמת בעולם, זה כל עם כפו
הוא עם מת. כל עם מתחדש הוא עם חי. עמים כפויים מה זה? רוסיה. רוסיה. מצדה מציאות ומצדה. אה? כפו לא רק מבחינת הקור, אלא מבחינת הצורת חשיבה. אין רשות לשום דבר חדש, שם לחידוש, כן? הכל שם יש דוקטורינה. זה העם הזה הלך הלך וירד. ירד. אגב, ירד גם במספר תושבים. היה 200 מיליון תושבים ברוסיה, היום יש 160 מיליון. כי הם לא מתחדשים, זה כמו אדם מת, כמו זקן, שהתאים בגוף שלו יותר מתים מאשר חיים. אז הוא הולך וקורס. אבל גם כלכלית הם הולכים וקורסים. גם כאילו תרבותית. אין שם שום התחדשות, שום יצירה חדשה, שום דבר ש... התחיות, כן? עבודה. רק עבודה. אותו דבר, סין, הייתה סגורה כל כך הרבה שנים, היא הלכה ודעכה. שם חומות כאלה בסין, כולם אחרי חומות, הם הולכים ודועכים, אין שם התחדשות, אז הם הפכו להיות אחד העמים העניים ביותר בעולם. אגב, גם היום סין, אנחנו לא חושבים שמעצמה, יש שנחאי זה משהו אחד, ויש כל סין, כל סין היא במגמת דעיכה, לא במגמת צמיחה. היום, כשנפתחו קצת, התחילו לצמוח קצת, אז התחילו טיפה יותר לחיות. אבל עד היום הייתה מגמת דעיכה, תלדו פחות, כמה שפחות חיים וזה, כן? זה מגמת דעיכה. עכשיו הכלכלה התחילה להתחדש, אז התחילו לחיות. פרצו את החומות קצת, אז התחילו לחיות. גם רוסיה, ברגע שפרצו את החומות, את המחסך הברזל, מה שקוראים, אז התחילו לחיות קצת. כי יש יותר כלכלה חופשית, יש יותר יצירה, יש יותר חיות, כן? יש יותר התחדשות. אבל המציאות הזאת של ההתחדשות היא המציאות של הגאולה. המציאות של הקיפאון היא המציאות של חלילה של, של הגלות. זה המציאות של הגלות, הקיפאון. יש לנו כמה דוגמאות לזה, מהמציאות של החיים. איפה אנחנו מוצאים, איך מוצאים קיפאון שהוא הביא חורבן? אחת הדוגמאות זה הדוגמה המפורסמת של עגלי הזהב. העגלים, לעבוד לעגלים או לעבוד לכבש, זה עוד ממצרים, כן? כשהם ממשיכים לעבוד את העבודה של פעם, בין אם זה במדבר, אחרי העגל, ובין אם זה העגלים של ירובעם בן נבט, זה קיפאון. אתה חוזר למה שהיה במקומות הקלקול, איזה תקנה יש בזה? מה עשית בזה? אין פה שום התחדשות של בריאות. לעומת זאת, כשעם ישראל בא ואומר, יש לנו כעת חידוש. מה החידוש? החידוש, השם אחד, ושמו אחד. אנחנו, קשה לנו בכלל להבין. האמירה של השם אחד ושמו אחד של עם ישראל הייתה זעזוע טראומטי בכל העולם. כל העולם כולו היה עולם אלילי. בא עם, אומר לך, אלוקים הוא לא נראה. האלוהים הוא אחד. אין שני אלוהים. זה כל מיני מושגים שבכלל היו בעולם חידוש שאין כדוגמתו. אבל עם ישראל, כל פעם, כל ספר שופטים אתה קורא, הוא נסחף אחורה. הוא חוזר כל פעם לעבוד את הבעל, את השטרות, את המואב, את המון. זה לא קל להיות כזה מחדש בעולם כל כך כפו. עם ישראל הוא אף פעם לא באותו מקום. עם ישראל הוא כל הזמן מחדש. כל שנה נכתבים בישראל עשרות ספרים חדשים. כל פעם יש בעם ישראל עשרות פסקי הלכה חדשים. מקום ראשון בעולם בפטנטים. אני סיפרתי לכם, אבל אני אחזור ואספר. יש לי איזה חבר שהוא נשיא מכון הייצוא הישראלי. הוא נמצא בקהילה של מנחם בצפון תל אביב. ואני מדי פעם בקשר איתו. הוא אמר לי שזה לא יומן. ישראל היא נמצאת בתערוכות בינלאומיות, והוא אחראי על הניהול שלהם. זה בכל תחום שהוא, בין אם זה חקלאות, או בין אם זה סייבר, או בין אם זה בתקשורת, או בין אם זה בכל תחום שהוא. הוא אומר, אנחנו כל כמה חודשים יש תערוכה בינלאומית, וכל פעם שאנחנו סוחרים ביטנים
לביטן הישראלי, אז אנחנו מבקשים את כולם במקום אחד, והם מפזרים אותנו בכמה מקומות בתערוכה. התערוכה הזו יכולה להיות השטח של 100 דונם, כן? הוא אומר, הביטן הישראלי תמיד, שאלתי אותם למה, אנחנו רוצים כל הביטנים הישראלים במקום אחד. אמרו לי, לא. יש מדינות שמתנות את ההשתתפות שלהם בתערוכות הבינלאומיות, בתנאי שהם יהיו ליד הביטן הישראלי. הוא אומר, למה? אנשים מגיעים לתערוכות האלה, דבר ראשון מחפשים את הביטן הישראלי. למה? שם יש חידושים. שם יש חידושים. הוא אומר, אתה בא לביטנים אחרים, שיפור קטן, שיפור קטן. לכן הוא אומר, כולם באים לשם, ממילא כל האחרים רוצים שהביטן שלהם יהיה ליד הביטן הישראלי. מה? זה דוגמה, אני אומר, זה דוגמה לצורת חשיבה. אדם, אתה לומד פשט שבוע. כל שבת, שאתה לומד שניים מקרא וחצי תרגום, אתה לומד פשט שבוע באופן חדש, לא באופן שלמדת אותו פעם שעברה. אם תלמד אותו באופן שלמדת פעם שעברה, חבל לך, זה בזבוז זמן, ביטול תורה. כל פעם שאתה לומד פרט שבוע, אתה אמור ללמוד את זה מחדש. כל פעם שאתה לומד דף גמרא, אתה אמור ללמוד אותו מחדש. ולהפיק מתוכו את החידושים שלו. אם אתה לומד את זה באופן שלמדת את זה פעם שעברה, מה עשית? לכן, הדבר הכי מטהר בעולם, זה מעיין מים חיים. למה? הוא כל הזמן מתחדש. אז הטהרה הכי גדולה שאפשר לטהר בן אדם, זה עם מים חיים. כן? זה הדבר שמתאר. אין לך דבר שיותר מתאר מאשר ההתחדשות של המים. מה? חיות, כן. כי המעין מתגבר, שנה ראשונה פוסק. גם בפועל אתה יכול לראות את זה, מה הדבר שהוא הכי עונש לבן אדם? שאתה שם אותו בתוך כלא. אתה אומר לו, מה שאתה תישאר. זה אולי הסיבה שבגללה, אחד הדברים שאסורים על פי הלכה, זה קעקוע. למה? כי קעקוע מקבע את הבן אדם, הופך אותו לפסל, כמו הם יהיו עושיהם. אדם בגיל, לא יודע, 25, הוא מתלהב מאופנוע, מקעקע על עצמו אופנוע, כן? נגיע כ-35, הוא כבר לא רוצה אופנוע, כבר רוצה מכונית, יש לו זה, נכון? מקעקע על עצמו משהו, אישה לו צנוע, כן? הוא מתקדם בחיים, כבר לא מתאים לו, הוא מתחתן, יש לו ילדים, לא מתאים לו. אבל הוא כבר מקובע, הוא כבר קעקע על עצמו דבר, תובנה שהייתה לו בגיל מסוים, כן? אדם קעקע על עצמו צלב. פתאום הוא לא רוצה להיות צלב, הוא רוצה להיות מגן דוד. מתחדש. כן, אדם קעקע על עצמו איזו תמונה, לא אוהב אותה. אבל זהו, הוא כבר, הוא מקועקע כבר, הוא כבר מקורקע. הוא לא, כן, אין לו שום תהליך של התחדשות, הוא כבר קיבע את עצמו במצב שחוסר יכולת להתחדש. ואנחנו רוצים שהכל יתחדש מחדש, לכן יש מצוות של שמיטה. שמיטה, שאתה אומר, תעצור, תחזיר את הכסף לבן אדם, תן לו את האפשרות להתחדש, יובל. תחזיר את הכל, תן את האפשרות להתחדש. כן? כמובן ראש חודש, ראש השנה. יש לך כל הזמן את האפשרות להתחדש. האפשרות להתחדש היא התשובה. ההתחדשות והתשובה באים ביחד. ההתחדשות של ראש השנה ועשרת ימי תשובה זה דבר אחד. למה? יש לי פסוק אומר. יש פסוק אומר, תהילים. ברור. אחת. הנה. לדוד, ברכי נפשי את אדוני וכל קרבה את שם קודשו. ברכי נפשי את אדוני ותשכחי כל גמוליו. הסולח לכל עוונייך, הרופא לכל תחלואייך, הגואל משחת חייך,
המאטרי הכי חסד ורחמים, המסביע בטוב הדייך, תתחדש כנשר נעורייכי. זאת אומרת, הסליחה והרפואה והגאולה והחסד והרחמים והטוב, הוא מגיע כשעם ישראל זוכל להתחדש כנשר. כשעם ישראל זוכל להתחדש, התהליך ההתחדשות שעם ישראל עובר, הוא התהליך של סולח לכל העוונות. לכן ראש החודש, ראש השנה, שהוא תהליך התחדשות, ועשרת ימי התשובה באים ביחד. וזה גם כן רפואה לבן אדם, כי איך אדם מתרפא? אדם יש לו פצע, איך הוא מתרפא? התאים מתחדשים, הפצע מתרפא. אדם יש לו שבע, איך הוא מתרפא? התאים מתחדשים, השבע מתרפא. כן? איך עם ישראל זוכל להתחדש? נתת לכם רוח חדשה, ולב חדש ורוח חדשה אתן בקרבכם. אז זה אחד התיקונים. לכן, מה אנחנו צריכים בפועל לעשות? אמרת, הרדת את הדרשה יפה, והבנו, ונחזור עליה בבית לפני האישה והילדים. הכל טוב ויפה, נו, תכלס, מה אתה... מה אתה מצ... מה אני עושה מחר בבוקר? מה אני עושה מחר בבוקר? אדם צריך למצוא בתוכו תמיד חידוש. איך היה אומר רבי נחמן? אל תהיו זקנים. אל תהיו זקנים. אדם צריך תמיד להתחדש. למצוא בתוכו תמיד חידוש. למצוא בתוכו תמיד דבר שלא שמעתו אוזן. תמיד לחפש. לא תמיד, קודם כל, אתה לומד את מה שכתוב, שזה א', ב', אחרת החידוש שלך לא לעין, אחר כך אתה מתעמק למצוא את החידוש. למה? כי הקדוש ברוך הוא משפיע כל הזמן שמיים חדשים וארץ חדשה. אז אצל האנשים הקדושים ביותר, אתה רואה את המציאות, וזה אגב עד היום ככה. אתה שומע את הסיפורים על ה... על הרב אליושי ועל הרב שטיינמן, איך יהיו הוא ימין. אתה אומר, הנה, אתה רואה את ההתחדשות הזאת. זה פלא גדול. אז אני מאחל לכולכם, אחרי וראי, שתזכו תמיד, יתקיים בכם, תתחדש כנשר נעורייכי. תת לכם לב חדש, רוח חדשה, חדשה. חדש, ימין כקדם. שנזכה תמיד להתנתק מבנושנתם, להתנתק מבישחתתם, ולהתחבר להתחדשות של הגאולה, יהי רצון במהרה בימינו, אמן ואמן.